שאלה, מה אם פרסום ירגיש פחות, דוחף ויותר כמו קשר אמיתי? Smart Ads נולדה מרעיון פשוט. פרסום לא צריך להיות קר או מרוחק. במקום זאת, הוא צריך לחבר העסקים ואנשים בצורה הוגנת, קנה ובעלת ערך אמיתי. לעסקים, אנחנו לא עוד סוכנות פרסום. אנחנו בוחרים בקפידה כל מותג שאנחנו מציגים, רק את אלה שאנחנו באמת סומכים עליהם. זה אומר שאתם מקבלים במה אמיתית מול קהילה שבאמת מקשיבה ורוצה ערך. ולכן, הקהילה שלנו, אתם לא רק קהל יעד, אתם חלק מהמסע. כל פרסומת מביאה לכם מידע אמין, הנחות בלעדיות, הטבות אמיתיות ושקיפות מלאה. רוצים להצטרף? פשוט שלחו לנו כן וקבלו את כרטיס ההנחה של Smart Ads. כי כשאנחנו תומכים אחד בשני, כולם מנצחים. Smart Ads, פרסום עם ערכים.